מזמור נ"ז, למנצח אל תשחט לדוד מכתם, בבורחו מפני שאול במערה. חונני אלוהים חונני, כי בך חסי נפשי, ובצל כנפיך אחסה. עד יעבור הבות, אקרא לאלוהים עליון, לאל גומר עלי. ישלח משמיים ויושעני, חרף שואפי סלע, ישלח אלוהים חסדו ואמיתו. נפשי בתוך לבאים, אשכבה לא התים, בני אדם שיניהם חנית וחיצים, ולשונם חרף חדה. רומה על השמיים אלוהים, על כל הארץ כבודך. רשת הכינו לפעמי, כפף נפשי, קראו לפני שיחה, נפלו ותוכה סלע. נכון לבי אלוהים, נכון לבי, אשירה ואזמרה. עורה כבודי, עורה הנבל וכינור, אעירה שחר. עודך ועמים אדוני, אזמרך בלאומים. כי גדול עד שמיים חסדך, ועד שחקים אמיתך. רומה על שמיים אלוהים, על כל הארץ כבודך.